שכונת אוהל משה בירושלים, הגובלת בשוק מחנה יהודה, נוסדה בשנת 1883 ונקראה על שמו של משה מונטיפיורי. בשכונה זו חי גבריאל כהן, צייר מהבולטים ביותר בארץ בתחום הציור הנאיבי, שבימים אלה קיבל פרס מטעם אגודת הציירים והפסלים בירושלים. גבריאל כהן הוא ירושלמי בכל רמ"ח איבריו, ומכיוון שכך סרנו לבקרו בביתו. אני נולדתי בפריז, אף אחד לא מכיר אותי. בלעדי זאת אומרת, עשו ממני, עשו תערוכות במוזיאון בניו יורק, בכל העולם, אבל מה? אותי לא מכירים, בלעדי, התמונות שלי, איפה אני יודע כבר, אין לו זה. מה אתה מצייר, גבריאל? איזה דברים אתה מצייר? אני מצייר סגנון ירושלים, אתה רואה, מגדל בבל, אני מצייר. את שהיינו פעם עבדים במצרים. וזה, חורים זה, כבר שחתי, תיבת נוח, סדום ועמורה, אתה רואה? שהיינו עבדים במצרים, היינו צריכים לעבור את הים סוף, אחרי זה עוברים את הים סוף, ואנחנו כאילו, כמו צוענים אנחנו. אנחנו צריכים לנסוע בכל ארצות לארצות לארצות, ואחר כך עוברים דרך רוסיה, מרוסיה, היהודים חושבים, אם הם מגיעים, כבר עוזבים את רוסיה, הם חושבים שזה ירושלים האמיתי שלנו. זה לא הירושלים האמיתי שלנו, הירושלים האמיתי שלנו זה למעלה. אז אנחנו עוד רחוק עד שנעלה למעלה. מי זה עומד שם בירושלים? אז אני עם הקסקט, כן. אסור, בלי קסקט אי אפשר לעמוד. ובמקרה אני שמתי את עצמי. כאילו יוסף, האחים שלי משתחווים אליו. אז אני עומד למעלה עם הקסקט שלי ומשתחווים לאנשים. זו ירושלים בזמן הביניים, בית הביניים, שמעת? אז פה נראה לי ככה, מתי שיבוא משיח, יהיו אורות בשמיים. זאת אומרת, יש בו רושם. כל האורות האלה אומרים, זה יהיו אורות, לא כמו במגדל בבל שתמיד, אפילו את האורות האלה, זה לא שווים את האורות של, שאת רואה, זה מבריק, יש זהב. זה אני. אני מנגן פלמנגו עם צוענית. אומרים שאני דומה לפורטוגז יותר. עם הכישרון הזה, ואני אמות עם הכישרון הזה. כל המונות הזה, עם הציורים ועם התזמורת, וזהו זה. על ירושלים אני אומר, אם אין ירושלים, אין עולם. האלוקים שולט על כל העולם. אבל מה? פה זה הלב של העולם. פה, אם יהודים לא יבואו כולם פה, יהיה להם אוי ובוי להם בסוף. זו נראה לי... קריית ארבע, מזמן אברהם אבינו. ארץ ישראל כולו מעניין אותי, אבל תלוי באנשים. אם אנשים טובים זה מעניין יותר, אבל... הירושלים של גבריאל כהן היא ירושלים של על מקום ועל זמן. זו לא ירושלים שהוא מביט ומתאר אותה, זו ירושלים של חלום שלו, ירושלים של תקוות, של קץ הימים, שבה יענישו, כלומר, לאחר העונשים הגדולים והצרות והקטסטרופות. זו ירושלים שמתאחדת עם זיכרונות הטובים שלו, כי היא הטוב בשיאו, היא מתאחדת עם האירופה הירוקה שהוא זוכר. לכן יזרמו בה הרבה מים והרבה יערות שאינם. המדבר שמקיף את ירושלים זה רק שלב בדרך אל העונש, כסימן של עונש. בירושלים הזאת הוא יעמיד את עצמו כמנצח בבחינת התקווה האישית שלו, כי ירושלים של גבריאל כהן היא חלום של ילד החולם על ניצחון גדול וכיבוש עולם.
שכח.